ואנחנו עוברים לדובר האחרון היום, שדוקטור דרור ינון, שהוא מרצה בתוכנית ללימודי פרשנות ותרבות באוניברסיטת בר אילן. הוא המחקר שלו הוא פילוסופיה הצרפתית בת זמננו, ודרור הוא חוץ מזה גם במרכז שפינוזה יחד עם פיני. הוא ידבר על מבט חילוני על מסורתיות. דרור. תודה רבה. גם כאחד ממארגני הכנס אז אני רוצה להגיד תודה רבה גם למי שנמצא כאן וגם למי שלא נמצא כאן, ליתר ביטחון אם הוא יסתכל אחר כך ביוטיוב אם הודו לו או לא, אז אני אומר את זה כבר עכשיו. ואפרופו ההרצאה של גל, תודה, כי עכשיו אני מבין למה ישראלים כל פעם יוצאים בסקרים שהם פחות או יותר הכי מאושרים בעולם. יש לנו גם חיים בורגניים חסרי משמעות וגם מלא מלחמות. אז אנחנו פשוט המוחלט כנראה או משהו כזה. וכן, וכן, וקצת יצא שם עם המוות בסוף קצת... קצת ירידה, אז אני אחזור לנושא של מאיר עם היין, כי לירי יש סיפורי יין מפה ועד הודעה חדשה. כשהוא זכה בפרס ישראל, הוא התקשר לפיני ואליי, שנבוא להרים איתו כוסית, והוא עוד גר אז בירושלים, איך קוראים לזה? ברמת שרת. ובאנו לשם והוא כמובן היה נורא נרגש, הוא קיבל את הטלפון מיוסי שריד שהודיע לו שהוא זכה בפרס ישראל, והוא אמר לנו שעכשיו הוא הולך לפתוח בקבוק יין, ואני בטיפשותי, זה היה לפני שנסעתי לפריז והבנתי משהו, אז אמרתי לו, ירי, לנו זה לא משנה, אתה יכול גם להוציא בקבוק קולה. אז הוא אמר, אתם יודעים, בקבוק יין בינוני משנת בציר טובה הוא לא פחות טוב מיין מעולה. אני אוציא לכם אחד כזה, יש לי פה בדיוק. כן. אז אני אדבר היום על נושא שבעצם הוא לוחד שלושה דברים מבחינתי שקרו לי במפגש עם ירי, שהיה בכלל מפגש דרך העיתון בראיון שהוא נתן לירון לונדון בידיעות אחרונות, שקראתי אותו כשהייתי בתיכון ויצא ספינוזה וכופרים אחרים. זה המפגש עם ספינוזה, זה המפגש עם פילוסופיה באופן כללי, וזה הנושא של החילוניות, שמבחינתי שלושת הדברים האלה התלכדו ביחד, לא לאורך כל הדרך הם הלכו ביחד, אבל הם תמיד שבו ונפגשו, ועל זה בעצם הייתי רוצה לדבר עכשיו. אז וגם אני שמח שזה לא, זה לא תמיד קורה, אבל שחוץ מאשר ירי, הבן אדם שאני אדבר עליו ואליו, יושב פה איתנו, מאיר, אז אנחנו, כן. מה? אתה מרגיש טוב? ייבדל לחיים ארוכים. אחד הנושאים שעמדו במרכז מחשבתו של ירי הוא נושא החילוניות היהודית. מאז תחילת מחקרו על ספינוזה וייסוד מכון ספינוזה ב-1987 כעמותה שאחת ממטרותיה היא, אני מצטט, לעסוק במשמעות חייו והגותו של ספינוזה לשאלות הקיום היהודי המודרני, עבור במפעל האנציקלופדי זמן יהודי חדש שיצא ב-2007 בו שימש כעורך הראשי, וחלה בספרו הנפלא על האנוסים שיצא ב-2014, ירי היה מבין אלה שהצליחו להחדיר את החילוניות ולו לרגעים אל סדר היום הציבורי בתקופה הארוכה שבה רבים, אנחנו עדיין נמצאים בה, שבה רבים בדרך כלל מקוננים או עולצים על שקיעתה, תוך הדגשת חלקה בהיסטוריה של המודרניות היהודית והמודרניות הכללית השלובות זו בזו. במעורבותו בנושא הזה, ירי לא היה לבד אלא נטל חלק כמובן מאליו במעורבות הציבורית של אנשי החוג לפילוסופיה באוניברסיטה העברית שעליה כבר דובר כאן, שהציעו נקודת מבט פילוסופית על שאלת היחס אל הדת והמסורת, ביניהם שמואל הוגו ברגמן, נתן רוטנשטרייך שכתב את הספר על הקיום היהודי בזמן הזה, ולצידו של ירי מנחם ברינקר שהיה שותף פעיל בכתיבה ובעריכה של זמן יהודי חדש, ואני מתנצל אם שכחתי מישהו.
ולצידו של ירי, סליחה, המעורבות הציבורית בשאלות מסוג זה של חברי החוג לפילוסופיה באוניברסיטה העברית פחתה אמנם עם השנים, אבל עדיין נותר אחד שנושא בנטל החשוב הזה בעשור ומשהו האחרונים, וזה מאיר. מאיר, בשונה מקודמיו, הטיל לזירת הדיון בזהות היהודית לא את מושג החילוניות אלא את מושג המסורתיות, והציע ניסוח של השקפת עולם המובעת בפרקטיקה המסורתית, תוך שהוא מבקש בכך לנער את הקטגוריות המקובלות דתי חילוני של הזהות, של שיח הזהות היהודי ישראלי. ואני חושב שראיתם דוגמה חיה לזה עכשיו, וזה מבחינתי היה פרומו מצוין. הדיון במסורתיות התגבר בשני העשורים האחרונים בישראל, וניתן למצוא אותו לפחות בשלושה מובנים שמקיימים כמובן זיקות מפורשות ומובלעות ביניהם. הראשון הוא כפרספקטיבה שעולמת את יחסם של בני אדם אל עברם, בין אם החברה והקהילה אליה הם משתייכים היא מודרנית או לא, או בהקשר המקומי שלנו בין אם אותו אדם הוא חילוני או דתי, ומאפשרת לפיכך להבין יחס זה באופן מוצלח יותר מזה שמתאפשר על ידי ההמשגות העולות מגרסה מסוימת של הפילוסופיה המודרנית והנאורות, שאינה הולמת, כך נטען, את אופני קיומם הקונקרטיים של בני אדם. המובן הזה כבר כתבתי עליו פעם, אני לא אתייחס אליו כאן, נעסוק בדברים אחרים. המובן השני משמש במסגרת דיון סוציולוגי המוקדש לערעור על מה שמכונה תזת החילון, והחלפתה בתזה ששמה הכה מפתיע הוא פוסט חילון, וטענתה המרכזית היא שתזת החילון המניחה שהדת תיעלם מהחיים החברתיים או לכל הפחות תהפוך לגורם שולי אינה מקבלת אישוש במציאות, ויותר מכך היפוכה, כלומר התחזקות הדת בחיים החברתיים היא זו שמתארת, והפוליטיים, היא זו שמתארת טוב יותר את הדינמיקה של המציאות החברתית הנוכחית. בנוסף נטען בדיון זה שבחינה מעמיקה של מה שמכונה חילון מגלה שמדובר בהשקפה המבוססת על עמדות שמקורן תיאולוגי, ומכאן שחילון שאיננו דתי באופן עמוק אינו קיים במציאות. אז כל חילון הוא בעצם באיזשהו מובן דתי בתחפושת. המובן השלישי הוא המובן המוצע על ידי מאיר, בעיקר בספרו שפה לנאמנים שפורסם ב-2008 ומאמרים נוספים. מה שמעניין בעיניי בעמדתו של מאיר הוא שהוא אינו מתחיל מדיון תיאורטי מיובע המוכל באופן מאולץ על המציאות הישראלית כמו בדוגמה הקודמת של הדיון השני בעיניי, אלא מתחיל מן ההתנסות האישית ומשאלות הזהות העולות מתוך הקיום הישראלי הקונקרטי, ומבקש להציע להן המשגה שונה מן המקובל ולחדש בכך את הדיון הציבורי בשאלות הזהות היהודית. בדברים הבאים אני אבקש לבחון בקצרה ובאופן ממש חלקי המשגה זו, תוך הישענות על הניתוח של ירי את החילון והחילוניות היהודיים המודרניים. כלומר, אני מבקש להשקיף על מושג המסורתיות של מאיר באמצעות העדשה החילונית שליטש לנו ירי. כאמור, נקודה מרכזית של מאיר היא ערעור ההבחנה בין דתי לחילוני. עכשיו, דרך אחת שמקובלת על רבים להבין את חיית הדיכוטומיה היא שהתיאור אינו ממצא מבחינה חברתית. במובן הזה אין ספק שמבחינה סוציולוגית קבוצת המסורתיים היא לא פחות מעניינת מכל קבוצה חברתית אחרת, היא ראויה לתשומת לב מחקרית, וגם מחקרים נעשים על מנקודת מבט סוציולוגית על הקבוצה הזאת. אופן אחר להבנת הדיכוטומיה הוא במישור החברתי. הצוותם של יהודים מארצות האסלאם ובעיקר צפון אפריקה לנוכח הברירה המוציאה בין דתי לחילוני, שהיה לה גם מובן פוליטי מפלגתי ישיר בזמנו, לא טעמה את אורח חייהם, ולצד גורמים נוספים הייתה עוד גורם של כפייה והתנשאות. אבל דווקא בעניין זה אפשר לציין ולהתרשם מיכולת העמידה של המסורתיים כנגד מופעיה של הדיכוטומיה המושגית הזו במציאות החברתית, שהרי כ-30-35% תלוי באיזה סקרים מסתכלים מהציבור הישראלי מצהיר על עצמו שהוא מסורתי. מעבר ליכולת העמידה של המסורתיים אל מול לחצה של הדיכוטומיה, צריך גם לחקור באיזו מידה השלכותיה של הדיכוטומיה הזו בהקשרים חברתיים מוסדיים הייתה משמעותית. אפשר למשל לחשוב על כך שהדיכוטומיה הזו לא באמת קיימת במערכת החינוך, המערכת המרכזית לעיצוב תודעתם של יחידים בהיקפים רחבים במדינת ישראל. החלוקה המרכזית בחינוך הישראלי-יהודי היא בין ממלכתי דתי לממלכתי. אני הייתי בצרפת שנתיים, מערכת חינוך חילונית נראית אחרת לגמרי ממערכת החינוך הממלכתית בישראל, זה פשוט לא אותו דבר. הזרם היחיד שניתן היה לזהותו כחילוני אידיאולוגי היה זרם העובדים,
שהוא למעשה הזרם האידיאולוגי היחיד שוויתר על עיצוב אורח חייהם ותודעתם של ילדים ומשפחותיהם באמצעות החינוך. אבל מעבר לכך, מטרת ערעור הדיכוטומיה היא הצבת בסיס אחר לוויכוח על הזהות היהודית בחברה הישראלית, הולם יותר מזה שמאפשר את החלוקה בין הדתי לחילוני. את הבעיה שמייצר את הדיכוטומיה הזו, מאיר מנסח באמצעות מה שהוא מכנה, חידה אחת מהר סיני, שהולכת כך. או שהאל התגלה בסיני, או שלא. אם התגלה, הרי שהחילוני טועה. ואם האל לא התגלה, אז הדתי טועה. על אלה מבקש מאיר להוסיף שני אילוצים. ראשית, חייהם של דתיים וחילוניים אינם מיוסדים על שקר, ושנית, תיאור הוויכוח בין העמדות אינו יכול לבטל את המתח שביניהם. החידה מיועדת להמחיש את הבעייתיות של אפיון הוויכוח על הזהות היהודית כוויכוח על אמיתותן של עובדות. או שמתפתח שיח דוגמטי, שבו כל צד חושב שהעובדות לצידו ולכן האמת בידיו, אבל אז הוא מניח שחייו של הצד שכנגד בשקר יסודם, כן? וזה מפר את האילוץ הראשון שמאיר הטיל על השיח הזה, או שהתפתח שיח רלטיביסטי, שמכיר בלגיטימיות של אורחות חיים שונים, ולכן הבנת ההבדל בין דתיים לחילונים כוויכוח על עובדות הוא שגוי מעיקרו. אבל אז הבעיה היא שמתקיים מופר האילוץ השני, יש התעלמות מן המתח האמיתי שקיים בין דתיים לחילונים. מתח שמיוסד על כך ששאלות של אמת הן כן חלק מהמחלוקת. אז איך אנחנו פותרים את החידה? המחלוקת בין הדתי לחילוני מציבה בפנינו סוג של שיח שאינו כמו שיח מדעי שממוקד רק באמת, ואינו כמו פרשנות ספרותית או תרבותית כלשהי שהיחסיות היא דומיננטית בה. שתי אפשרויות אלה, הדוגמטיות והרלטיביזם, מאפיינות במידה רבה על פי מאיר את הדיון על זהות יהודית בישראל. אפשרויות אלה הן ביטוי של הדיכוטומיה דתי-חילוני, ובכך הדיכוטומיה מובילה אותנו להחמצת היבטים חשובים של העניין העומד לדיון ולמחלוקת. כאלטרנטיבה לעמדות הקיימות, מציע מאיר הבחנה בין דיווח למסירה, וההבחנה הזו אמורה לשנות את הבנתנו את הדיון על הזהות היהודית. אז דיווח הוא המקרה שבו אדם אחד ממען אל עבר אדם אחר הגד, שהוא מחשיב כאמיתי. במסירה לעומת זאת קורה דבר אחר. תשומת הלב מוסבת אל שני הצדדים הנוטלים חלק באינטראקציה כתנאי מוקדם למשמעותו של ההגד הנמסר. במסירה מתקיים קשר אינטימי בין המוסר לנמען של המסר, המסירה הופכת את הנמען למחויב לשימור במובן כלשהו של המסר שהוא קיבל, מכיוון שמאפיין של המסירה הוא שהנמען מסור למוסר, או במילותיו של מאיר הוא נאמן לו ולא רק מאמין לו. כן? אז כל אחד יכול לחשוב על דוגמה שמישהו אחר אמר לו, תשמע, את זה אני רוצה שתיקח את המכתב הזה ותעביר, אני לא אצליח להגיע. זה, יש העברה של מסרים שקושרת אותך למישהו ואתה לא מתייחס אך ורק לתוכן הקוגניטיבי שלהם. בשונה מדיווח, היחס בין המוסר לנמען אינו קונטינגנטי, כיוון שכפי שאמרנו, הצדדים לפעולת המסירה קשורים זה בזה. הדוגמה במקרה שלנו היא כמובן המסירה כפרדיגמה של הזהות היהודית, או אפיון יסודי של המסורת. המסורת היהודית היא העברת מסר מדור לדור, והמסגרת להעברת המסר היא אינטימית, מההורים לילדיהם. הנאמנות של הדור הצעיר לדור הוותיק של ההורים, מתאפיינת בהקשבה המייחדת את הקשר הזה. הדור הוותיק מצידו אינו מוסר את המסר לכל העולם. המסר מכוון אל נמנים מסוימים, ואינו מלווה בדרישה להכרה אוניברסלית מצד אלה שאינם נמנים על קבוצה זו. מאפיין נוסף של המסירה הוא שהיא לא מתחילה עם הדור המוסר, אלא נתפסת כמסירה מתמשכת מדור לדור. וכפי שמאיר מבקש לטעון, ופה אני לא יודע אם הוא מבקש למסור או לדווח, שרשרת העדויות על המסירה הזו מתחילה ממעמד הר סיני עצמו ומגיעה עד ימינו. מאיר מודע היטב לחידוש שבעמדתו ולכך שהדבר מצריך לפרש מחדש עמדות שהובעו לאורך ההיסטוריה, עמדות בתוך המסורת היהודית שכשקוראים אותן על פניהן הן נראות כטענה, כמעידות על עצמן שהן דרישה להכיר בדיווח ולא במסירה. אז הוא מודע לכך שצריך לפרש עמדות כאלה מחדש כמסירה. עם זאת, וזאת הנקודה העדינה של, בעמדה של מאיר, הנאמנות לא מבטלת לחלוטין את המרכיב הדיווחי או העובדתי של התוכן הנמסר. כזכור, על אף שהיא נמנעת מאפיון אורחות החיים שביניהם שוררת מחלוקת כאורחות חיים שקריים,
החידה תובעת התייחסות למתח שבו טעונה מחלוקת מתח הכרוך ביחס לאמת. הבנת השיח על אודות התכנים שבמסורת היהודית באמצעות פעולת המסירה על מאפייני הייחודיים, מאפשרת ההבנה של תופעה כמו זו של ההיצמדות אל המסר העובר במסורת, לנוכח גילויים עובדתיים או היעדרם המפריחים או מחלישים מאוד את מה שנטען במסורת. כך למשל, אני מצטט, המאמין לא יעמיד את עדות הוריו אל מול עדות הארכיאולוג ויעריך מה משכנע יותר. הוא יבחר ברגליים. מסורת אבותיו עומדת מעל לתמונת העולם של המדע. סוף ציטוט. ההסבר להתנהגות זו נעוץ בכך שהמסורת נמסרת ולא מדווחת. אז זה לא דיווח מול דיווח. מאיר אמנם מדבר כאן על המאמין, אבל אני חושב, גם לאור הדברים שהוא אמר כאן, גם לאור הדברים שהוא כותב בספר, שצריך להרחיב קצת את הטענה. ההסבר המוצע בכך לעובדה שגם אלה המכונים חילונים או שאינם דתיים, ממשיכים לקיים פרקטיקות מסוימות, נעוצה בהתייחסותם לפרקטיקות הללו ככרוכות במסירה ולא בדיווח. גם אם לא נתאר זאת כהעמדה של המסורת מעל תמונת העולם של המדע, לפחות נוכל לומר שפעולת המסירה מחסנת באופן מסוים את המסורת מפני תמונת העולם של המדע, ואפשר להוסיף על כך מפני טיעונים תיאורטיים, נניח כמו בפילוסופיה, המבקשים להפריך את יסודות האמונה. עכשיו, העמדה הזו היא לא נטולת בעיות, וניתן כמובן או לשלול אותה לגמרי, או לבקר אותה על סמך ההנחות של העצמה. הנה דוגמה לביקורת כזו, שעומדת במאפייני פעולת המסירה שאליה מתכוון מאיר, כולל שרשרת עדויות מהאירוע המכונן ועד למקבל המסר. נניח שהמסורת המשפחתית שקיבלתי מהוריי היא ש... ויש לא מעט משפחות כאלה, לא המשפחה שלנו, אבל יש לא מעט משפחות כאלה, אז נניח שהמסורת המשפחתית שקיבלתי מהוריי היא שמשפחתנו מתייחסת על דוד המלך. נניח גם שבטכנולוגיה עומדת לרשותנו כיום, עם כל הבדיקות הגנטיות, הבעיה שאין לנו, אין לנו DNA של דוד המלך, אבל אם היה, כן? ניתן היה לשלול את הייחוס הזה באופן חד משמעי. האם גם אז אני אמשיך להאמין בטענה הזו ואעביר אותה הלאה, היות שזו המסורת המשפחתית שלי, למרות הממצאים הגנטיים? אם התשובה היא חיובית, אז אני לא רואה מגבלה רציונלית כלשהי על הנאמנות כלפי מה שנמסר לי מהוריי. אם התשובה היא שלילית, אזי ההסבר לכך, כלומר לנאמנות שלי, למסר, נעוץ בתוכן הטענה המועברת, ולא בפעולת העברה עצמה, כי זו נוכחת בכל המקרים בהם הורים מעבירים לילדיהם מסורת משפחתית שהולכת דורות אחורה. אבל אז חזרנו לנקודת ההתחלה, כיוון שצריך להסביר מדוע דווקא הטענה על ההתגלות שנראית כדיווח, תובעת התייחסות אחרת מכל טענה שנראית כדיווח. אבל אני רוצה רגע להניח את הביקורות על אפשרותה של ההבחנה בין דיווח למסירה, ולהצביע על מאפיין חשוב של ההצעה של מאיר, המשנה את תנאי הדיון על הזהות היהודית המתנהל במסגרת הדיכוטומיה הרגילה דתי-חילוני. בעוד ההבחנה דתי-חילוני רואה את הזהות היהודית כמבוססת על יחס ישיר אל התגלות אלוהית או אל ההלכה, או על שלילתו של יחס כזה, רעיון המסירה מתווך את היחס אל ההתגלות או אל הפרקטיקות הדתיות והממד המצווה שבהן באמצעות הנאמנות למסורת, שכרוכה בנאמנות לדור ההורים. זו נקודה שבעיניי היא מאוד מוצלחת מבחינה פנומנולוגית, מכיוון שהיא נוטעת את השאלות הללו בהקשר קיומי קונקרטי שבו הן נשאלות באמת. קיומה של מסורת שהיא משפחתית וקולקטיבית המספקת מסגרת רחבה לביטוי של זהות וגם להתלבטות בדרכי ביטויה. בהתאם לכך, רעיון המסורת אמור להכיל, אני מצטט, את כל מי שהיהדות והנאמנות לעולם היהודי חשובות לו. בשונה מהדיכוטומיה דתי-חילוני שאינה מאפשרת מרחב דיון משותף. אם כן, ההצלחה של ההצעה תמונה בדיוק בכך שמושג המסורת יצליח להוות, אני מצטט, קורת גג אחת רחבה די הצורך להכיל עמדות שונות של היהדות בימינו, סוף ציטוט. ואילו כישלונה יהיה בכך שהאלטרנטיבה לדיכוטומיה דתי-חילוני תתגלה כדיכוטומיה אחרת, נניח בין הנאמנים לחסרי הנאמנות, או אף שהאלטרנטיבה תתגלה כניסוח בעצם מחודש של הדיכוטומיה דתי-חילוני. גם אם זה המקרה, אני רוצה לומר, הערה מחדש טובה יותר של המחלוקת והמתח בין דתיים לחילוניים היא תרומה גדולה בפני עצמה. הבנת התנהגותו של המסורתי שמאיר מתאר מעין טיפוס אידיאלי שלו היא חיונית לעמדה של מאיר, כיוון שמושג המסורת בעצם, המושג המסורת שמהווה קורת גג רחבה, מתפתח מתוך העיסוק
במסורתי. תיאור זה ראוי לדיון בפני עצמו, אבל אני כאן אוכל לדון רק באופן חלקי במאפייניו. למתבונן החיצוני נראה שהמסורתי הוא מי שבחר שלא להחליט בין הדתי לחילוני, והוא נראה לא מחויב לאחת משתי האפשרויות, או לפחות חסר עקיבות בהתנהגותו. מאיר מבקש להגן עליו, ואני מדגיש כי מאיר כתב את זה במודגש בהערה, הוא מבקש להגן על הטיפוס האידיאלי ולא על המסורתיים עצמם, שכן הם אינם זקוקים להגנה בכלל, נכון? אז מאיר מבקש להגן על המושג הזה, על התיאור הזה, על ידי חילוץ ההשקפה המגולמת בסירובו להזדהות עם אחת האפשרויות שמציגה הדיכוטומיה, דתי או חילוני, והוא מציע ניתוח פנומנולוגי שלה במאמר על יחסו של המסורתי החדש להלכה. הנקודה החשובה לענייננו היא שהמסורתי מתאפיין בהימנעות מדין וחשבון תיאורטי שמחייב תשובה חד משמעית לשאלות שמוצגות בניסוח דיכוטומי ומגולמות למעשה בדיכוטומיה הבסיסית בין דתי לחילוני. אז כל הזמן המסורתי נמנע מלענות על שאלות או-או. או שאתה מאמין או שאתה לא מאמין, או שאתה מאמין שקרה דבר כזה או שאתה לא מאמין שקרה דבר כזה, הוא לא מתעסק עם השאלות האלה. את ההימנעות הזאת, טוען מאיר, יש להבין כדחייה של האידיאל המודרני של הביקורתיות, שבה ראוי לכל אחד לעמוד בנקודה כלשהי בחיים, לפי האידיאל הזה, כן? שבה ראוי לכל אחד לעמוד בנקודה כלשהי בחיים מול האמונות, אותם קיבל מהדור הקודם ומסביבתו. החברתית ולבחון אותן באור רציונלי כאשר הימנעות מכך פירושה דוגמטיות וחוסר אוטונומיה. המסורתי לעומת זאת, כותב מאיר, מוותר במודע על יחס זה לחייו ולעולם, כיוון שהוא רואה עצמו כחוליה בשרשרת שבה נמצא גם עולמם של הוריו. הוא מחזיק בעמדתו בשל נאמנותו להוריו ולא מכיוון שהעניקו לו את התיאוריה הטובה ביותר. הבחירה של המסורתי היא בקבלה מרצון של הנורמות של עולם ההורים, ובכך הוא מכריז שזהותו היא הפרספקטיבה שבאמצעותה הוא מנסח את אמונתו, את אמונותיו ואת ערכיו, ובאיזשהו שלב צריך להגיע כאן, לפחות מהצד שלי, איזושהי ממרה חסידית קטנה, כי בלי זה זה לא ילך, ומספרים על הרבי חנוך מאלכסנדר, שבאיזשהו שלב תפקד כממלא מקום האדמור מגור, ואחת מזכויותיו הגדולות זה שהוא עשה ברבא של חנוך לוין, אז שהוא אמר לבנו, בעת העלייה לתורה בבר מצווה, אחרי ברכת ברוך שפטרנו, בזו הלשון, תסלח לי על היידיש, איך בין שוין דיינה פוטור, אבר דיביסט נוך נישט מיינה פטור. אני כבר פטור ממך, אבל אתה עוד לא פטור ממני. אין להבין מכך שהמסורתי מקבל את המסורת על כל פרטי הפרקטיקה, או המובנים המקובלים להגידים מרכזיים בה. להפך, הבחירה בכפיפות לסיפור המסגרת וההזדהות היסודית עם המסורת מעניקה למסורתי מעין אינטואיציה ישירה של השינויים הנדרשים והאפשריים בפרקטיקה ובאמונה, וחירות פוטנציאלית זו כרוכה בנאמנות שהיא למעשה התמסרות לפעולת המסירה. עכשיו השאלה היא, האם הנאמנות ורעיון המסירה מציעים מסגרת שבה יכול למצוא את עצמו כל מי שהיהדות והנאמנות לעולם היהודי חשובות לו, או שהדיכוטומיה הראשונית פשוט זכתה לניסוח מחודש? ישנו כמובן פיתוי לומר שכל אחד מהמונחים בניסוח הזה פתוח בעצמו לפרשנות, ולכן יכול להיות רחב מספיק כדי להכיל את כולם. אלא שדרך זו אינה פתוחה בפנינו, כיוון שהנאמנות אופיינה דיה באמצעות רעיון המסירה. וזו דווקא מהווה מצא להבחנה בין נאמנים לבין אלה שאינם נאמנים. כלומר, שהם לא קיבלו מהוריהם במסורת, הם לא התמסרו למסורת. לכן אני סבור שבסופו של דבר ההבחנה בין דיווח למסירה לא מצליחה להגיע להציע מסגרת משותפת. עם זאת היא כן מאירה היבט חשוב בהבחנה בין הדתי לחילוני, ומכלילה את המסורתי, לפחות באופן שבו הוא מתואר על ידי מאיר, בצידה הדתי של ההבחנה. אבל לא ככפוף לדתי כמו שהבנו אותו עד היום, אלא דווקא כמי שמארגן ומפרש מחדש את מרחב האפשרויות הדתי. השאלה אם הפנומנולוגיה הזו מתאימה באופן מובהק לבני אדם המזהים את עצמם כמסורתיים, זה שאלה נפרדת שאינה מענייני כאן. בחוסר הזמן שנותר, אני מבקש לדון בקצרה במספר מאפיינים של החילון והחילוניות כפי שירי ניסח אותם, בעזרתם נוכל לראות מדוע הנאמנות והמסירה מהווים ניסוח מחודש של ההבחנה דתי-חילוני והמחלוקת ביניהם. לאור ההבחנה, היינו מצפים שהדתי המחויל מחדש בפרמטרים המסורתיים יהיה הנאמן, והחילוני יהיה חסר הנאמנות. תיאור כזה גם יתאים לאופן שבו דתיים רבים מחונכים לתפוס חילונים. אני יכול להגיד מניסיון. אבל לטענתי מדובר במחלוקת שונה. עמדתו של הדתי
היא שיש מובן לנאמנות כמבטאת משהו יסודי, אם לא מהותי, בזהות היהודית. כך, אחד הפרקים בספרו של מאיר עוסק בשאלת היורש הנאמן. לעומת זאת, עמדת החילוני היא שאין משהו מהותי או יסודי שזהות יהודית אינה שלמה או אפשרית בלעדיו, וזה נכון גם לגבי רעיון הנאמנות. לכן, אי אפשר להציע את מושג הנאמנות או כל מושג אחר כמסגרת מאחדת המאפשרת מחלוקת פנים יהודית לאור הנחות משותפות. כל מה שמושג הנאמנות יכול לעשות הוא להבחין בין הנאמן ללא נאמן כתחליף להבחנה בין הדתי לחילוני. עמדה זו של החילוני מבטאת את תוצאתו של תהליך החילון שעבר על העם היהודי שבמסגרתו מתקיימות ב-200 השנים האחרונות ריבוי זהויות יהודיות שספק אם ניתן לחנסן במסגרת אחת או שיש בזה צורך. תהליך זה גרם לכך שהקשר בין העם היהודי לדת היהודית במילותיו של ירי נבקע. יהדותו של אדם אינה נגזרת מהאידיאולוגיה בה הוא מחזיק אלא קודמת לה. וכך כותב ירי בהקדמה לזמן יהודי חדש, להיות יהודי אין פירוש הדבר להחזיק באמונות מסוימות או לקיים פולחן זה או אחר, אלא להשתייך מרצון או מכוח העובדות לקבוצה ההיסטורית והעכשווית של היהודים. מי שמכיר בשייכות אקזיסטנציאלית ומאשר אותה, עשוי להוסיף לרובד אישי בעל משמעות רבה יותר, וכאן באות כל מיני דוגמאות. הבסיס לכל, ואגב, לאו דווקא חילוניות, הבסיס לכל אלה אינו אמונה זו או אחרת, אלא הפנמה של מצב קיומי היסטורי הקודם לכל אידיאולוגיה. דברים אלו יש לקרוא כתיאור מצבו של העם היהודי בעידן המודרני ולא כתיאור של העמדה החילונית היהודית עצמה דווקא. למעשה חילוניות אינה עמדה מסוימת לפי ירי שכפופה לדגם נורמטיבי וקובע תוכן מסוים, אלא גישה שאופייה חי ודינמי ותכניה נוצרים בהתאם לצורך של רבים. כך הדרישה לענות על השאלה במה אתה יהודי, שישראלים רבים נתקלים בה פעם אחת בחיים לפחות, אז הדרישה לענות על השאלה הזו במקבץ פרקטיקות ואמונות היא ניסיון להציג שאלה שתבניתה דתית והחילוניות היהודית לא יכולה ולא צריכה לענות לה. אבל יותר מכך, כל תשובה שתינתן היא פרי בחירה שאינה משנה את המצב הבסיסי שנחשף עם תהליך החילון, ובו יש קדימות לעובדת הקיום היהודי על פני הכרעה אידיאולוגית זו או אחרת. תהליך החילון אם כן מספק מסגרת היסטורית להבנת ריבוי הזהויות היהודיות שמתוכו מובנת אי האפשרות לספק להן מסגרת החוסה תחת קורת גג מושגית אחת כמו זו של המסורת והנאמנות. אבל לא רק תהליך החילון מביא לדחיית מושג הנאמנות על רקע הפער שנוצר בין הקיום היהודי לבין בחירה בזהות דתית. ירי ידוע בהצעתו לראות במושג האימננטיות כמושג המבטא זהות חילונית בכלל ויהודית בפרט. אימננטיות פירושה שהעולם הזה הוא האופק היחיד למחשבה, להתנסות ולשאיפה לממש תכליות ולהציב ערכים. אם נקבל את האימננטיות כפרספקטיבה להבנת החילוניות היהודית, נוכל להבין מדוע עמדה זו אינה יכולה לאמץ את ההבחנה בין מסירה לדיווח. המסירה גורמת לכך שנסכים לקבל עמדה המכילה את הטרנסנדנטי כמצוי בליבו של האימננטי. הנאמנות למסר של ההורים, כן, זה הצד האימננטי, זה בתוך העולם הזה, תומנת בחובה קבלה של מה שמצוי בליבו של מסר זה. ישות ומקור סמכות טרנסנדנטי. טרנסנדנטיות המשוקעת בתוך האימננטיות היא מאפיין ותיק של הדתיות היהודית, וירי מתייחס בדיוק לכך, כשהוא כותב בספינוזה וכופרים אחרים את הדברים הבאים, אני מצטט, גם אם חיי הדת היהודית הם מעשיים, במידה רבה, וסובבים על ענייני העולם הזה, הרי הפרגמטיות שלהם אינה תועלתית אלא מטאפיזית. יהודים השקיעו מאמץ וכישרון מעשה למחביר, כדי לפתור בעיות של פולחן וקיום מצוות שיראו תמוהות ובלתי מועילות בעיניהם של לא יהודים. גם זוהי הגישה האימננטית האופיינית ליהודים, אימננטיות המנוגדת לנטורליזם. הטבע מתחלף כאן בניגודו, החומר והמצע של החיים הארציים אינם עוד הטבע, אלא ניגודו, רשת הצווים המעוגנים בעולם הטרנסנדנטי. סוף ציטוט. מעבר לעניין הטרנסנדנטיות, ירי מצביע כאן על בעיה בוערת הרבה יותר מאשר שאלת ההתגלות, והיא בעיית חוסר המשמעות של הפולחן והמצוות מנקודת מבט אימננטית, כאשר מצוות אחרות כמו אלה שבין אדם לחברו יכולות לקבל תוקף אימננטי, מוגבל אמנם, אבל לא נזקקות לתוקפה של הדת לשם קבלתן. פסקה אחרונה. אין לי זמן להתייחס לרעיון הזהות המפוצלת של ירי או לעמדתו ביחס לראייה חילונית של ההיסטוריה היהודית, עמדה חיונית לכל דיון על זהות יהודית, אז אסיים רק בנקודה הבאה. העמדה שירי מציג ולה היו שותפים עוד רבים, היא שהזהות החילונית מכירה בכך שההיסטוריה היהודית המודרנית מיוסדת על משבר. ותגובתה למשבר זה אינה ניסיון שווא לאחותו, אלא ראייתו כהזדמנות ליצור אפשרויות חדשות של קיום יהודי לכתחילה ולא בדיעבד. אולי הדומיננטית והחיונית שבאפשרויות אלה היא התרבות העברית, שנוצרה וממשיכה להיווצר כאן למרות שמספידים אותה השכם והערב.
ואחד ממאפייניה הבולטים הוא היותה משוחררת מהמסורת. לכן הניסיון לטשטש את הדיכוטומיה על ידי ראיית הנאמנות למסורת ככוללת את כל מי שהיהדות והנאמנות לעולם היהודי חשובות לו, בעצם מסתכמת בטשטוש הזהות החילונית. צודק מאיר שההבחנה בין דתי לחילוני לא צריכה להיות מובנת כדיכוטומיה הממצה את אפשרויות הזהות. ראינו את זה גם אצל ירי. יש מגוון אפשרויות זהות. אבל עם זאת, הוויכוח בין העמדה הדתית לעמדה החילונית, או בין מי שחושב שיש מובן לנאמנות, לבין מי שדוחה את אפשרותה המושגית, הוא עדיין הוויכוח המגדיר את הקיום היהודי המודרני. מוטב להתמודד איתו, מאשר לנסות ולחנוק ממנו. תודה. תודה רבה. האמת שאין לנו כל כך זמן לשאלות, אבל הנאשם יש, מאיר, אתה רוצה להגיד משהו? יש לך זכות תגובה. אתה רוצה להגיד משהו? לא, אני בעיקר, אני חושב, חשוב ונכון להודות, באמת, נכנסת לכמה דברים בעובי הקורה, ואני לא חושב שאני, אין פה, לא רוצה לומר, אפשר להגיד פה ושם בזה, אבל בסך הכל זה לא הזמן, זה לא ההוגן, אני חושב שצריך לקרוא את זה, ללמוד את זה. אני רואה בירי באמת אתגר מאוד, מאוד מעניין. מה? כן, כן, זהו, בדיוק. אז אני רואה בירי מאוד אתגר. האמת היא, בביקור האחרון שביקרתי אותו, אני יכול לומר, הוא מאוד התעניין במסורתיות. מאוד מאוד התעניין בזה. והיה עניין שאני אשלח משהו, וזה, איכשהו זה לא הסתייע, לא הסתדר. הסיפור, אני חושב, אני לא, עוד פעם, מכאן ושם, מדוד המלך עדיין, וזה יש מה להגיד פה ושם, גם ברמות הנקודתיות וגם ברמה הכוללת. נוסיף רק הערה אחת קטנטנה, שאולי זה מקרה קיצוניות של נאמנות, זה דווקא אצל פרויד, בספינוזה וכופרים אחרים אצל ירי, יש שם הקטע יפה מפרויד, שפרויד ככה מאוד מתרגש שמתרגמים את ה... כן, בדיוק, כשמתרגמים את זה לעברית, הוא מאוד מאוד מתרגש. ואני, כשכתבתי על המסורתיות, הייתי בטוח שפרויד זה האיש הרע. זאת אומרת, הוא האיש הרע, הוא שם את ההורים ומנתח אותם ועושה איזו רפלקציה סביב ההורים, בזמן שכל הסיפור של המסורתי זה מסירות להורים ולא לשים אותם על שפת הפסיכולוג. אבל פתאום הוא אומר כזה דבר. אני לא בדיוק בשורה שורה בציטוט, אבל הוא אומר ככה. שהוא מרגיש ש... יהודי מאוד מאוד, למרות שאם תשאלו אותו על אומיות, אין לו שום עניין בלאומיות יהודית, אין לו שום עניין באמונה ודת יהודית, ואם תשאלו מה נשאר, הוא אומר, העיקר. רגע, מקום אחר קצת לפני, באותו עמוד, מעולם לא שכחתי בן של מי אני. מעולם לא שכחתי בן של מי אני. יש פה איזה מין, אתה יודע, איזה מין איך נקבעת ההוראה כזה של קריפקה וכל הקטע של המסירה והמקום של ההורים. עכשיו, זה לא המקום של ההורים במובן הפשוט של המילה. זה המקום של ההורים. יש לפעמים מסורת, נגיד אצל יהודי ברית המועצות, שבאו לפה ולא היה קשר להורים, הקשר היה אחר, זה רק בדרך כלל זה הקשר של ההורים. אז יש מושג של שליחות יהודית, זה הסיפור. יש מושג של שליחות יהודית, פתוח מאוד, מאוד מאוד פתוח. עכשיו, השאלה שאתה שואל, האם זה מספיק להכיל, האם המושג הזה של שליחות יהודית הוא מספיק מכיל... מכיל מגוון, את המגוון היהודי באשר הוא, שרוצה את הזיקה הזאת. עכשיו, אז פה תהיה המחלוקת. מי בחוץ? בחוץ מי שאין לו עניין בזיקה הזאת בכלל. אתה יודע, אבל יגאל אלון שיגיד, תשמע, אני קיבלתי מאבא בבר מצווה, קיבלתי אקדח לשמור על עצמי. זה ביטוי של נאמנות יהודית במובן, אצלי זה נכנס. בן גוריון נכנס פנימה לגמרי, כן? בתוך הסיפור הזה של הציונות נכנסת כפרויקט נאמנות לעילה ולעילה. אין לי שום ספק בדבר הזה. מעולם לא חשבתי אחרת, כן? אבל יכול להיות שצריך לראות מי לא נכנס. המועמד היחידי לא להיכנס זה הכנעני. הכנעני הוא המעמוד היחידי לא להיכנס, אבל הכנעני הוא כנעני רק בשביל לעצבן דתיים, אתה מבין? זה לא באמת ממש. אז אתה יודע, אני אקח אותו בתור איזה פתרון קצה כזה, אבל בסך הכל יש מה לדבר, אני לא רוצה לפתור את זה באיזה משהו מהשרוול, צריך להיכנס לפרטים.